נציב יום הילה בטובה, הריון בריא. ותלד בשעה טובה ומוצלחת. בבית. כיבוד אב ואם, חלק ב'. היום אנחנו נלמד מה זה מורה אב ואם. צריך לראות מאבא ואמא. קודם האמא, אחר כך מאבא. איש אמו ואביו תיראו. אז בפרק הראשון זה לא עומד במקומם. אסור לבן, כל מה שכתוב לבן זה גם הבת, אסור לבן לעמוד במקום המיוחד לאביו, שעומד שם עם חבריו, או במקום המיוחד לו להתפלל, וכן לא ישב במקום המיוחד לו בביתו. וכמו שרגילים, שהאבא יושב בראש השולחן, אז לא יושב במקום הזה. וטעם האיסור, שעל ידי שעומד או יושב במקומו, הוא משווה את עצמו לאביו. איסור זה אפילו לא בפניו. אבא לא בבית, בחוץ לארץ, לא יושב במקומו, ולא עומד במקום המיוחד לו. אבל יש מקלים שלא בפניו. ראוי להחמיר באיסור זה, מפני שהוא מן התורה. אז אפילו אם יש איזו דעה מקלה, בכל אופן, ראוי להחמיר באיסור זה, שאפילו לא בפניו, לא יעמוד במקומו ולא ישב במקומו, משום שזה מן התורה. אולם לאחר מותו, לכל הדעות מותר. הרי שאבא נפטר, כבר מותר יהיה לשבת במקומו ולעמוד במקומו. אם אביו נתן לו רשות, מותר לשב על מקומו. למה? משום שיש לנו כלל, אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. זאת אומרת, אבא יכול למחול על כבודו. אבל זה מעניין. כתוב פה מורה אב ואם, וכתוב אב שמחל על כבודו, כבודו מחול. אבל מה עם מורה? הוא יכול למחול על המורה? איסור זה הוא בין אם יושב על מקומו של האב, ובין אם יושב על מקומה של האמא. אותו דבר. ויש לנו כלל. ולא צריך לחזור עליו כל פעם, תזכרו אותו מההתחלה. מה שכתוב בן זה גם בת, ומה שכתוב אב זה גם אם. כתב החיי האדם, כלל, לכל ללכות כיבוד אב ואם, שלעולם אין חילוק בכל דבר בין אבא לאמא. והיינו שכל ההלכות שנתבארו בכבוד אביו, הוא הדין גם בכבוד אמו. בחיי האדם בכלל סמך זן בסעיף י' א' הוא אומר, כל המבזה אביו ואמו אפילו בדברים, אפילו ברמיזה, הרי זה בכלל ארור מפי הגבורה, שנאמר ארור מקלה אביו ואמו, מי שמקל בהם, אפילו אם זה ברמיזה. ואם זה בדברים, שהוא משמיע דברים כלפיהם, הוא נקרא ארור, מקולל מן השמיים. ועל זה אמר שלמה ברוח הקודש במשלי, עין תלעג לאב ותבוז
ותבוז ליקהתם, יקרוה עורבי נחל. וכתב בספר חרדים, מעשה היה בימינו, באיש אחד שהיה זן את אמו, רק שהייתה קלה ובזויה בעיניו, לפי שניסית לאיש אחר, לאחר מות אביו. אז הוא היה מזלזל באמא שלו, בגלל שהיא נישאה לאדם אחר, לאחר מות אביו. זאת אומרת, היה לו אבא חורג. והאיש הזה הלך דרך הים, ונהרג. והוא הושלך לים, וחיפשו היהודים לבקשו, ומצאו על שפת הים, ועין אחת מנוכרת, שנקרוה העורבים. לקיים את מה שאמר שלמה המלך, ברוח הקודש, עין תלעג לאב, ותבוז ליקהת אם, יקרוה עורבי נחל. והעורבים באו ונקרו לו את העין. פרק ב', לא סותר את דבריהם. אסור לסתור דברי אבי ואמו. כגון, אם אמרו דבר, והבן יודע שאין הדבר נכון, אסור לו לומר להם שהדבר לא נכון. יש אומרים שהאיסור הזה זה רק בפניו, התז וחיי האדם. אך שלא בפניו, מותר לבן לומר את דעתו שהיא לא כדעת אביו. ויש אומרים שאפילו אם סותר דברי אביו שלא בפניו, גם כן אסור. זה אומרים השח והדרישה. בקיצור, לא פשוט לסתור דברי אביו. בפניו ודאי שאסור, שלא בפניו מחלוקת. אולם כל זה מדובר כשהוא עדיין חי. לאחר מותו מותר לסתור את דבריו. אם האב אומר לבנו, רצוני לשמוע את דעתך, מותר לו לומר את דעתו אפילו אם היא לא כדעת אביו, כי אביו ביקש לשמוע את דעתו. אסור לסתור את דברי אביו, בין בענייני הלכה ובין בשאר עניינים. ויש שכתבו שבענייני הלכה אסור רק אם הוא אומר דעתו בלשון החלטה. להגיד לאבא שלו, אתה טועה בהלכה, וככה בצורה כזאת החלטית, אסור לומר כך. אבל לטעון בסברה ולקשות מותר. ייקח דרכה של התורה. ומצינו בהרבה מקומות, שתלמידים יקשו לריבותם וסתרו דבריהם. ובפרט כשיש לו ראיה מוכחת, אז לא הוא מכריע את הדין, אלא הראיה שהוא מביא היא מכריעה את הדין. וכן אסור גם להכריע את דברי אביו. אם אביו חולק עם מישהו אחר, אסור לו לומר נראים דברי אבא. אף על פי שהוא דוחה את דברי החולק, הוא עוזר לאבא שלו. הוא מכריע כדבריו ואומר, אבא צודק. אסור. זה לא דרך ארץ. למה אין דרך להכריע בין שני בני האדם, אלא מי שגדול משניהם. אבל אתה קטן מאביך, ואתה בא להכריע. הוא צריך אותך שאתה תכריע את דבריו. אך כל זה רק כשהוא אומר דרך הכרעה. אבל מותר לו להשיב על דברי החולקים על אביו. להיכנס לתוך הדיון, אם זה אפשרי ומותר וראוי, אז לסתור את דברי השני אפשר ולהכריע כנגד דבריו. אבל לא להגיד נראים דברי הבא. פרק ג' לא יקראים בשמם. אסור לאדם להזכיר שם של אביו, בין בדיבור
בין בכתיבה, ויש מקלים בכתיבה. אני לא אגיד את כל המקורות, בסוף אני אגיד את הספר, אז אתם תוכלו לקחת משם. ויש להקל כשחותם את שמו, הוא מזכיר שם אביו. כגון שחותם יצחק בן אברהם. ויש מתחסדים לכתוב, בן לאדוני אבי אברהם. כאילו לא לכתוב את השם בלבד. לדעת אלה שאסור גם בכתיבה להזכיר את שם אבים. אז הם מוסיפים אדוני אבים וכותבים את השם. אדם המתפלל על אבים שהוא חולה, לא יאמר רפא נא לאבא מורי או לאדוני אבא, אלא יאמר את שמו, משום שאין גבהות לפני המקום. שום תואר. אין לפני המקום. גם כשאתה מתפלל על רב גדול וזה, בלי תוארים, הרב זה וזה וזה, או הגאון, הרב זה וזה. אומרים רק שם ושם האבא. כי אין גבהות לפני המקום. אביו שהוא ריבו מובהק, אז לכאורה הוא צריך לכבד אותו ולאמר לו גם, כמו כבוד הרב הבא. לא, נהגו שהבן קורא לו אבא. ואפילו שחי בכבוד ריבו יותר מכבוד אביו. ויש פה אבא שהוא גם הרב שלו המובהק, והוא גם אבא שלו. על כל פנים יש לקרוא אותו בשם אבא מיוחד לו מילדותו. דהיינו לקרוא לו אבא. וגם כנראה האב מוחל על כבודו. פעם הזדעזעתי ממעשה שהיה בפתח תקווה. אבא עם שני ילדים, הם ירדו ואוטובוס בא והרג את שני הילדים. והיה שם תינוק, כאילו שבתוך עגלות. אני לא זוכר אם זה היה תאומים או זה. בקיצור, נדרסו למוות. ובלוויה שם, בהספד, אז הוא אמר, הוא לא הספיק אפילו לקרוא לי אבא. זאת אומרת, כמה חשוב לבן אדם שיש לו בן שקורא לו אבא. אז זה מסביר פה קצת. שאבא מוחל על זה. השם אבא זה מספק את האבא. הוא לא צריך דווקא שיקרו לו הרב אבא. אם שם אביו כשם חברו, אם השם הוא רגיל, שם אביו למשל אברהם או יצחק או יעקב, וגם חברו קוראים לו כך, יכול לקרוא לחברו בשמו, אבל לא בפני אביו. אבל בפני אביו יש אוסרים, משום שאביו יחשוב שקורא לו בשמו. יש מקלים. אז יש אוסרים, יש מקלים בזה. וכתב החיי האדם שעכשיו נוהגים להקל בזה שמסתם האביב מוחל. אם שם אביב אינו רגיל, אלא שם פלא, כגון השמות אבטליון, או קוראים לאבא שלו מחיר, ולחברו יש אותו שם, אסור לקרוא לחברו בשמו בפני אביב. לאביב קוראים אבטליון, ולחברו גם. אסור לקרוא לחברו בשמו בפני אביו. וכן אסור שלא בפני אביו. אבל יש שהקלו שלא בפניו, ויש להיזהר בדבר הזה. כבוד אב, באים. מה אם לקרוא בחומש או בנביאים, אפילו בפני אביו, אם מזכיר שם שהוא כשם אביו, זה מותר. וגם אם זה שם שלא רגיל, כיוון שהוא מזכיר את זה בתוך דברי התורה, אז ניכר שהוא לא מתכוון לשמו של אביו. מותר לקרוא לחברו שהשם שלו כשם אביו, למשל אבטליון,
אבל אם הוא יוסיף את משפחתו, יגיד אבטליון לוריה, זה ברור שזה לא מדובר על אבא שלו, זה מדובר על אבטליון לוריה. ואפילו בפניו מותר. וכל זה באופן שניכר מתוך הדברים שאין כוונתו לאביו, ולכן מותר כיוון שיש שינוי בשם, בעוד שניכר שהוא לא מכוון על אביו. אז כמה זהירות בכינוי השם ובקריאתו. פרק ד' לא יחלימם. וואי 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 וואי. עד אחד מוראם. היה בן לבוש בגדים חשובים. ויושב בראש. ובאו אביו ואמו. וקרעו בגדיו. ויקעו על ראשו. וירקו בפניו. לא יחלימם, אלא ישתוק וירא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שציווהו על כך. איש אמו ואביו תיראו. הבן לבוש בגדים חשובים, יושב בראש הקהל, יש לו קהל, 1,000 איש. באים אבא ואמא, קורעים לו את הבגדים מעליו, לעיני כולם, מכים אותו בראש עם הנעליים, יורקים לו בפנים, לא יחלים מהם, אלא ישתוק, וירא ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. איי, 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 צריך להיות מלאך. סומכים עלינו שאנחנו מלאכים. אין מה לעשות. אין מה לעשות. איש אמו ואביו תיראו. וכן, אם נטלו כיס של זהובים, יש לו ארנק עם 100,000 דולר, והשליחו בפניו לים, לא יחלימם ולא יכעוס עליהם, אלא יקבל גזרת הכתוב וישתוק. אבל מה כן הוא יכול לעשות? לטבוע אותם בדין שישלמו לו מה שזיקו לו. את הבגדים, את הכסף שזרקו, את הממון, הוא יכול לטבוע שיחזירו לו. אבל על המכות ועל הכל, אמא של שלמה הייתה קושרת אותו לעמוד ונותנת לו בנעל כשהוא מלך. והוא כתב עליה דברים טובים, אשת חיל מי ימצא ורחוק מפנינים מכרה. למואל אשר הסירתו עמו, הוא הזכיר את זה. מברים, מבר בטנים, מבר נדרי. הייתה אומרת לו, מה זה? הבן של מי אתה? של מי אני נדרתי? מה אני נדרתי? מה עשיתי? למה סחבתי אותך 9 חודשים? מה זה? שיבח אותה מאוד מאוד. וגם הוא אמר, יסר בנך ויניחך ויתן מעדנים לנפשך. ואמר, כי תקנו בשבט לא ימות. ועוד פסוקים. אחר כך תצטרכו לזכור הרבה. ויש אומרים שכל זה אם כבר קרעו את בגדיו או זרקו את כיסו. אבל אם עוד לא קרעו את בגדיו או עדיין לא זרקו לו את הכיס, הוא יכול למנוע מהם שלא יקרעו לו את הבגדים ושלא יזרקו לו את ה-100,000 דולר. יש אומרים עוד שכל זה רק באופן שאבי ואמו שותים. כאילו מי עשה כזה דבר לבוא בפני כולם, לעשות לו ככה, תפדיח אותה אלה וזה. או באופן שיש לאביו הנאה מזריקה. איך אבא שלו נהנה מזריקה? נגיד הם עכשיו בבית ויש לילד איזה משהו, לנחל משהו קל.
יש לילד ארטיק שהוא קנה מכספו. והוא לוקח את הארטיק שלו וזורק לרצפה, וככה, בואו, לא ברחת, יש לו הנאה מזה, אבא, למה הוא מחנך את הילדים, מטיל עליהם מורה, שאין דבר כזה לאכול בלי לברך. אפילו שזה הממון של הילד, כן? נגיד. או באופן שיש להביא בנאה מזריקה, כגון שעל ידי זה יטיל אימה על אנשי ביתו, אם לא כן, יש למנוע את זה משום איסור בל תשחית. יש דברים, דברי מאכל, שזה בל תשחית, ויש דברים, כלים, שזה בל תשחית. אבל אם יש לו מזה הנאה, מה ההנאה? שהוא מחנך את הילדים בזה. מי שאביו או אמו שותים, לא שותים, שותים, השתדל לנהוג עם מים כרצונם, אפילו שהם שותים. השתדל להתנהג עם מים כרצונם עד שיחזרו לדעתם. ואם אי אפשר לא לעשות דבר זה, כי הם שותים גמורים, כי הם שותים גמורים, ילך לו ויניחם, ויצווה לאחרים שיטפלו בהם כראוי. אז לא יעזוב אותם וזהו, אלא ילך ויניח אותם, אבל יצווה לאחרים שיטפלו בהם, לא סתם להגיד, העיקר טפלו בהם וזהו, אלא שטפלו בהם כראוי, משום שלפעמים על ידי שהוא מטפל בהם, באים לידי ביזיון, ולא ראוי שהבן יעשה דבר זה, ועל כן יניחם, יעזוב אותם, ויצווה לאחרים שיטפלו בהם. כתב בתנא דבי אליהו פרק כפזן, אפילו אם רירו של אביו יורד על זקנו, ישמע לו מיד. זאת אומרת, האבא כבר חצי סנילי כזה, וזה כבר יורד לו ריר מה זה ופה ושם. כאילו חצי בהכרה, חצי הכלה, מבין מה מדבר, לא מבין מה מדבר. לא נגיד שמות של מחלות. בכל מקום, אפילו אם יש לו כבר ריר ויורד לו על הזקן ולא שולט בעצמו, ישמע לו מיד. לא יגידו בלב הכי לא מבין, לא מרגיש, לא יודע, לא מה בסביבה וזה וזה וזה. הקדוש ברוך הוא מסתכל. השם ציווה. מכבד את ההורים, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. ואיש אמו ואביו תיראו. עוד אופנים נוספים של מורה והם, צריך להתנהג עם אביו ועם אמו כמו שהוא מתנהג עם מישהו ירא ממנו כגון מן המלך. אתה צריך לראות אותה מלך ומלכה, איך היית מתנהג לפני מלך ומלכה, ככה אתה צריך לראות מהם. ואיך ידבר עמהם? כמו שמדבר עם מלך ומלכה, ביראה, בכבוד רב, כמו מלך ומלכה. ואיך יעמוד לפניהם? כעבד העומד לפני ריבו. ולא ייכנס לתוך דבריהם, הם מדברים, לא לחתוך אותם בדיבור. בן שיושב עם אביו, ואדם אחר שואל דבר מהם, לא ישיב הבן לפני אביו. ראינו שרחל השיב על יעקב לפני אחותה הגדולה לאה, והיא נענשה שמתה לפניה. בשביל פעם אחת שהקדימה לדבר לפניה, ומן הכבוד הראוי הייתה צריכה לתת לאחותה הגדולה לדבר. והקטנה תמתין. אז כל שכן, בן ואב שיושבים ביחד, ובא מישהו שואל משהו, והבן קופץ ועונה במקום האבא. אין לבן לבקש מאביו שיעשה לו דבר שליחות. לא משתמשים באבא ובאמא לעשות להם שליחויות, אלא אם כן האבא הציע לבן לעשות שליחות. בכלל מורה, אב ואם, אם אביו או אמו מבקשים ממנו שיעזור להם,
ושיעשה להם דברים בענייני הבית, או שליחויות מחוץ לבית, כגון להביא דבר ממקום למקום, או לקנות, כל מה שהם מבקשים, או שיעשה להם כל דבר שיבקשו ממנו, אם אינו עושה, הרי הוא כסותר את דבריהם. וכתוב בהמשך שגם אפילו יהיה לו הפסד ממון מזה. כאילו הוציא אותו באמצע עבודה. צריכים ממנו משהו דחוף, צריך לעשות. במדרש אגדה כתוב, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותיי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. למה נשמחה מצוות שבת למורה אב ואם? בפסוק אחד, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. למה זה הולך ביחד? אמר הקדוש ברוך הוא, מי שמכבד את אביו ואמו, אני מענגו בכבוד שבת. ומי שמקלל אביו ואמו, מיתתו בסקלה, כמו מחלל שבת. מי שמחלל שבת, זה העונש שלו, סקלה. מי שמקלל אביו ואמו, גם בסקלה. זה כשהוא מקלל את ההורים בשם השם. שנאמר בו, מחלליה מות יומת, שכבוד אב האם שקול כשמירת שבת, וזלזול אב האם שקול כחילול שבת. לכך נשמחה זו לזו, איש אמו ואביו תיראו, ועת שבתותיי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. אני משלם שכר לשומרי שבת, ואני משלם שכר למכבדי אב ואם. ואמרנו בשיעור הקודם, שזה מצוות עשה, מורה וכיבוד, שאדם יכול לזכות בהם עשרות פעמים ביום. השכר אריכות ימים. וכאילו הוא שומר שבת, השם יכבד אותו בעונג שבת, יזכה לברכות רבות. כדאי להקשיב טוב, לשנן ולהתחיל לתרגל. יהיה לכם עולם אחר. מרגע שמתחילים לכבד את ההורים לפי ההלכה, עולם אחר. עולם אחר, חיים אחרים. והשפעות אדירות מן השמיים. רבי חנניה בן הגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוחר בעולם תורה ומצוות. שנה אמור אדוני חופש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.